אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, הכי קשות הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה, תעשה שלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא עבדה האמונה. היידה עם ישראל חי רבותיי, בואו נתעורר. היידה עם ישראל חי. בקרוב תזרח השמש, נדע ימים יפים מאלה, הלב נלחם בדאגות. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי יבצעו טוב. גם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. גם ביחד אף אחד לא בודד, ישרפו על מלחמות. עם ישראל חי, עם ישראל חי. אנחנו מאמינים למאמין. רבותיי, תעשו הרבה כפיים, הרבה שמח, הרבה רעש. אליטאי, רבותיי, איפה שמח? ידיים, יאללה!